נכנס למכונית כולי בצ'י. תן לי לספר לך איך היום שלי התחיל. אף אחד לא יצליח להדליק לי את הפתיל. כל המדינה בקריז, אני באיז ברגיל. עד שהתבלבלתי ביציאה של המחלף, אופנוע נקף אותי גילל וגם צפצף, דפק על החלון שלי בקטע מטורף. ידידי, לא אומרים מחלף, אומרים מחלף. סידרתי אחלה זולה על החוף, זה רק אני השקט, הפלמנגו והנוף. יש לי ברגוע עוד שלוש שעות לשרוף, עוצם עיניים ונותן לדאגות לחלוף. עד שהתיישבו לי בדיוק על הפינה, עם הבוקסה והמתקות על האש בהכנה. פתאום בא לי רונן מלפני 20 שנה, עם חיבוק כזה רטוב והזמנה לחתונה. עוד לא חמש בבוקר ושכן תולה מדף, יצאת עם הכלב ונקרא לך הקפקף. מחפש דירה בעיר ומתפשר על השותף, כתבת על זה שיר והוא זרק לך את הדף. התחלת את הקיץ עם מזגן מקולקל, כתבו בהורוסקופ החודש אין לך מזל. הזמנת בלי בצל וקיבלת רק בצל, הרמת תפאורה והסט שלך נפל. חלאס חברים, אי אפשר לעבוד ככה. Stay cool, heat happens. Heat happens.